מהי דירת החלומות בשבילך? וואו, שאלה טובה. האמת שאני גרה בדירת החלומות שלי. זירת החלומות? בקתה ביער. שקט. בית עם גינה. נקי. במקום קטן. מרפסת. צמוד קרקע. אם יש חניה צמודה, זה באמת חלומי. בישראל 2011, האפשרות לקנות דירה או אפילו להשכיר נוקה מהישג ידם של הצעירים. יש אנשים שיכולים להתעורר כל בוקר בפנטהאוז מול הים, ויש אנשים שדירת החלומות שלהם שונה קצת ממה שרובנו היינו מדמיינים. תכירו, זה יונתן בן עמי, סטודנט חיפאי בעברו, שפשוט החליט יום אחד שנמאס לו מתשלומי ארנונה ובעיות חנייה, והעתיק את מגוריו מדירת רווקים לדירה על גלגלים. אני טיילתי בלחיש, ישנתי מאחורה בסקודה, פיניתי לי מקום וישנתי שם. והיה מוצאי שבת, ויש לי שיעור באוניברסיטת חיפה ביום ראשון בבוקר. אז אמרתי, מה, אני אסע עכשיו עד הדירה, ובבוקר הפקקים לאוניברסיטה. ישנתי ליד האוניברסיטה, ואני מתעורר ביער, איזה יופי, ירוק, ציפורים, זה. התלהבתי עם כל הרעיון, וגם ישנתי שעה יותר. עם הזמן, החל יונתן להפוך את הרכב שלו לבית של ממש. המיטה היא מיטה וחצי, 1.20 מ' על 180 מ'. הקירה היא קירה אפילו יותר גדולה מביתית. המקלחת רחבה, יש מים חמים, שולחן לעבודה משרדי מלא. הכל פה בגודל מלא, אין פה משהו מקטן. האם זהו פתרון המגורים האופטימלי לצעירים כיום? אז לא, זה הרבה יותר יקר מלגור בבית. מי שמפנטז שזה חוסך ארנונה, כן, זה חוסך ארנונה, אבל יש הרבה הוצאות אחרות שהן הרבה יותר גבוהות. אני לא רואה את זה כקושי, כי בשבילי אין לזה מחיר. אני חושב בית פה על שפת הים, במקום כל כך קרוב, אנשים היו משלמים סכומים מטורפים, ואני לא משלם את זה ישירות. אז זה אולי חיסרון, אבל לא מרגיש את זה כחיסרון, כי זה פשוט שווה לי את זה. Let's get together and be...